מתי את רוצה במרץ? באיזה תאריכים? 4 חודשים למלחמה, התיירות בישראל במצב בעייתי. אכן, אנחנו בתקופה מורכבת, המלונות שלנו חלקם מפונים, ובד בבד אנחנו בתוך איזה שעת נס כזה של התחלת קבלת אורחים מן השוטף. תיירות הפנים במצב מורכב במיוחד. בחלק מהמלונות בישראל יש מפונים, באחרים לא, אבל ברבים מאוד, גם וגם, אורחים לצד מי שפונו מאזורים שונים בארץ. בשיא קרוב ל-200 אלף מפונים בבתי המלון בישראל, מסתמן שהם חוזרים לבתים, שוכרים דירות, אז החדרים מתפנים, יש הרבה מקומות, גם בתל אביב, גם בירושלים, בכל בתי המלון, מלבד הצפון. אבל נדמה שבשבועיים האחרונים משהו קורה. הישראלים חוזרים לנפוש במלונות כאן בישראל, לא בכל האזורים ולא בכל המקומות המצב דומה. מפוני הדרום 0-7, ברור לכולם שהם יעזבו עד סוף פברואר, אולי ישארו טיפה. בא בשעה שמפוני הצפון, כולם מבינים שהם ישארו עד סוף יוני, וזה מהווה בעיה מבחינתנו לקראת העתיד. האי ודאות הזה זה משהו שהוא מאוד מאוד באוכרנו. מדוח מיוחד עם נתונים חדשים שכולל את מרבית המלונות של 4 ו-5 כוכבים בישראל, עולה כי יותר ממחצית מהמלונות בארץ מערכים מפונים וקהל רחב במקביל. 11% מהמלונות מערכים מפונים בלבד, ו-17% מהמלונות פשוט סגורים לחלוטין. בגליל ובגולן מרבית המלונות סגורים, 82%. בתל אביב הכי הרבה מלונות פתוחים לקהל הרחב, כמעט 1/3 מהם אינם מערכים כלל מפונים. חופשות בארץ הולכות להיות מאוד חזקות בשנת 24, זה מה שמסתמן. אפשר לקנות בצורה ספונטנית מאוד, לעשות חופשה מהיום למחר. רואים גם שהישראלים רוצים הפוגה קלה, רוצים חופשה קצרה, במחיר משתלם. זה מתבטא גם בלא מעט מבצעים. כך למשל סוף שבוע של 2 לילות במלון ג'ייקוב באילת, בחודש פברואר, כולל ארוחת בוקר, ועזיבה בצאת השבת יעלה לזוג 699 שקלים. ולזוג פלוס ילד 858 שקלים. מלון ורט באילת, סוף שבוע, חבילה של 2 לילות בחצי פנסיון, קצת יותר מ-1,500 שקלים לזוג. מלכת שווה באילת, סוף שבוע בפברואר, חבילת 2 לילות על בסיס חצי פנסיון, כולל עזיבה במוצש, ב-1,949 שקלים לזוג. במלון לוט בים המלח, סוף שבוע בחבילת 2 לילות על בסיס חצי פנסיון, תעלה 2,200 שקלים. כרגע המחירים הם בסדר גודל של 30-40%, פחות משנה שעברה, אני מדבר על החורף. יש לנו עדיין 30-40-50% מהמלונות עם מפונים, צריך למלא את שאר החדרים, ויש מבצעים מיוחדים, וגם לכל התושבים נותנים את זה, לאו דווקא לתושבי הדרום. על תיירים אין בכלל מה לדבר. מדובר במספרים נמוכים מאוד, וגם הם ברובם יהודים שמגיעים מחול לתקופה קצרה או מעט מאוד אנשי עסקים. דווקא בגלל שלא מגיעים תיירים מחול, אז ירושלים ותל אביב, יש הרבה מאוד בתי מלון עם הרבה מקומות ויש מחירים עכשיו שלא יחזרו על עצמם בשנים הבאות. אבל בדומה לתחום התעופה שמתחיל להתאושש, נראה שגם בתיירות הפנים עד הקיץ המצב ייראה טוב הרבה יותר, בכל מקרה השפל כך מעריכים מאחורינו, הכל כמובן בהתאם למצב הביטחוני.